שלום לכולם, אני שחר טיבי, גולשת רוח בסגל האולימפי של מדינת ישראל ואלופת עולם לשנת 2023. שלום, שמי תום רובני, חבר נבחרת ישראל בגלישת רוח וחבר הסגל האולימפי. עוברים ימים לא קלים על כל מדינת ישראל, עליכם שם בבית ועלינו, ואנחנו הספורטאים האולימפיים רוצים להמשיך לעשות את מה שאנחנו הכי טובים בו, שזה להתאמן ולייצג את מדינת ישראל בכבוד, וחוץ מזה גם לתת בחזרה כמה שאפשר. אז אנחנו פה להעביר לכם אימון קצר, להוציא אתכם קצת מהמסכים כדי להתחזק ולהשתחרר. אז בואו בעצם נתחיל עם החימום שלנו לאימון, שכל אחד יתחיל סיבובי מפרקים. אנחנו מתחילים בברכיים בעצם מלמטה ועולים לאט לאט למעלה. אפשר בין 10-15 שניות כל מפרק. מתחילים בברכיים. אפשר להתחיל בטווח קטן ותוך כדי להגדיל את הסיבוב. מהברכיים אנחנו עוברים למעלה. לתנועות הגן גם. אפשר להתחיל בסיבוב קטן. לפתוח קצת את הפיסוק ברגליים, שיהיה לכם קצת יותר נוח. ותוך כדי להגדיל את הסיבוב, ממש להרגיש איך האגן מתחמם לו. מהאגן אנחנו נעלה לסיבובי כתפיים. גם פה אנחנו מתחילים בטווח קטן יחסית. לאט לאט אפשר להגדיל. אפשר להגדיל את המנוף ולהוסיף את הידיים. חוץ מאחורה אנחנו נעשה גם סיבובים קדימה. עכשיו שכל אחד יתפוס לו מקל מטאטא שיש לו בבית, נתחיל בסיבובי מפרקי הכתפיים. בעצם אתם מעבירים את המקל מעל הראש לאחורה, שכל אחד יתפוס לו מרחק שמתאים לו, ואם אפשר אתה יכול להגר את עצמך ולסגור קצת את הידיים. 10 חזרות קדימה אחורה. אחד זה אחורה, קדימה, זה אחד. אז בעצם ממש תוך כדי התנועות תתחילו בפיסוק רחב בידיים, ותוך כדי התנועות לצמצם, לצמצם. אם קל, אז ממשיכים לצמצם. 5, 6, 7. 100 העברות הכתפיים. אנחנו לוקחים את המקל, שמים על הכתפיים ומתחילים בפעולה שקוראים לה Good Morning, נעשה 10 חזרות ממנה. הפעולה עצמה היא לקיחת האגן אחורה ותוך כדי להרגיש מתיחה בחלק האחורי של הרגליים. טוב, תסתובב למצלמה, תסתובב כך שיראו את הפעולה. אז אתם יכולים לראות שטום לוקח בעצם את האגן אחורה, הגב נשאר ישר, ורוב המתיחה שאתם צריכים להרגיש היא פה בחלק האחורי של הרגל. 10 חזרות. אנחנו נשארים עם המקל על הכתפיים ומתחילים ברוטציה של הגב. לא מהר מדי. טווח כמה שיותר גדול שיש לכם. אם אתם מרגישים לא בנוח, אז אפשר לסגור את הטווח טיפה. אז התרגיל הבא, אחרי הרוטציות, נעבור למקל מעל הראש וננוע את הגוף הצידה, 10 חזרות כל צד. וכשאתם מרגישים נוח בתרגיל, תגדילו קצת את הטווח, רק תשימו לב שהגוף פונה הצידה ישר ולא קדימה ולא אחורה. אתם אמורים להרגיש מתיחה בכל צד של הגוף. מהכתף עד למטה לאגן ולרגליים. אז עכשיו שסיימנו את החימום, נניח את המקלות בצד ונתחיל בכמה תרגילי כוח. תרגיל הראשון, פוש-אפ. פוש-אפ, הרעיון העיקרי בפוש-אפ היא כפיפה של הידיים, תנסו להגיע עם האף ועם הפנים כמה שיותר קדימה,
כדי לייצר תנועה טובה. עכשיו, לבוש-אפ יש כמה וריאציות, אנחנו ננסה לעשות בין 10-15 חזרות, כל אחד בדרגת קושי שלו. בוא, תום, בוא נדגים, תסתובב לפה. למי שקשה, עם רגליים על הרצפה, מניח את הברכיים. ואז אנחנו מתחילים בתנועה קדימה, כמו שאתם רואים, תום מנסה להגיע עם האף כמה שיותר קדימה. מה שחשוב פה זה הצווח. תרד עוד הפעם. חזה עד הרצפה. על הברכיים, אם קל לנו, אנחנו מרימים את הברכיים, שמים רגליים על הרצפה, וממשיכים, אפשר תוך כדי לשחק גם, עם כל מיני וריאציות. למי שזה קל, אנחנו משלבים קצת רגליים, ותנועה של רגליים, ופוש-אפ. אז לתרגיל הבא שלנו בכוח, ניקח שוב פעם את המקל מטאטא שהיה לנו בחימום, ונתחיל לעשות סקווטים. עכשיו אנחנו נראה לכם תרגיל שהוא מאוד דומה לעולם שלנו בגלישת הרוח, שבעצם אנחנו מחזיקים את המנור, ואנחנו יורדים למטה, בסוג של פימפום, ככה אנחנו עושים בים, אתם תעשו סקווטים. אתם רוצים בעצם להוריד את הישבן, כאילו אתם יושבים על כיסא, להגיע עם הברכיים ל-90 מעלות, ולעשות 10-15 חזרות של התרגיל הזה. עכשיו תראו אותנו מהצד. תנסו לשמור על גב ישר. בתרגיל הזה אתם תרגישו קצת את הרגליים. ומה שהמקל מוסיף בעצם זה את חגורת הגב גם לפעולה. זה בעצם מקרב אתכם לעולם שלנו, של גלישת הרוח. מקווה שתהנו. התרגיל הבא נקרא פלנק, זה תרגיל כוח סטטי. נתחיל מפלנק צידי. אז אנחנו מתחילים בפלנק צידי, 10 שניות. דגש פה, גוף ישר, ישבן פנימה, בטן אסופה. מצד אחד אנחנו עוברים לפלנק מלא. שני ידיים על הרצפה, שני מרפקים על הרצפה גם. עוד הפעם, גוף ישר, 10 שניות נשארים פה. וצד שני. מי שזה קל לו יכול להרים קצת את הרגל, לעשות רוטציה טיפה, פנימה, החוצה, ולאתגר את עצמנו. מהפלנק נעבור לתרגיל סטטי נוסף, סקווט סטטי, דומה לתרגיל שעשינו מקודם. רק עכשיו, סטטי ובלי פעולה אקטיבית. תתפסו לכם בן זוג או קיר, אתם יכולים לעשות את זה עם הישבן על הקיר. בעצם לרדת, 90 מעלות, לחכות פה. חצי דקה. חצי דקה. אם קל לכם, אתם יכולים להרים רגל. וקצת לעבוד על היציבות גם תוך כדי. זה תרגיל שעובד הרבה על חגורת הרגליים. פה כשאנחנו מחזיקים אחד את השני, אנחנו גם עובדים על חגורת הכתפיים. ובעיקר, הוא גם על היציבות, עובד על הסיבולת של השריר. אז עכשיו אנחנו עוברים לחלק הטיפה יותר רצים של האימון, קצת להעלות את הדופק, קצת להעלות העצימות. נתחיל בתרגיל בשמיכה קדמית. אנחנו נעשה החלפות רגליים. בין 10-15 החלפות רגליים, נתחיל בקצב לא כל כך מהיר טוב. יופי, מעולה. נעשה 15 שניות את התרגיל הזה, נעשה מנוחה קצרה ונעבור לתרגיל הבא. לא לעצור לרגע, 15 שניות, זה לא כל כך ארוך, אפשר לשמור פה על איכות. עוד דגש בתרגיל, גב ישר. תרגיל הבא. מהתרגיל הבא, אנחנו עוברים לכל אחד תופס בבית שלו קו. ומתחיל לקפוץ מצד לצד. בואו לתום, בואו נכנס. נתחיל גם פה, 15 שניות, עצימות לא כל כך גבוהה, ובסט הבא קצת נרים קצב. בקפיצות, לשמור שהגוף מוחזק, שאנחנו מחזיקים את הגוף, לא להתפרע יותר מדי, הכל בשליטה. אם אתם לא בשליטה, להוריד טיפה את הקצב. אם אתם בשליטה, אפשר להרים את הקצב טוב. מעולה. ו-15 שניות של קפיצות, נעבור לרצפה ונתחיל בתרגיל בטן. לתרגיל קוראים אופניים.
זה דומה למה שאנחנו עושים על האופניים, רק על הגב. 15 שניות עבודה. הדגש פה הוא לגעת עם המרפק בברך. אם המהירות הזאת קלה לכם, עוד הפעם, מגבירים טיפה. אז לתרגיל הבא אתם מוצאים קצת מרחב בבית, לא יותר מדי, 5 מטרים, ומתחילים מעברים מצד לצד. תום, תדגים לנו. אנחנו ננסה לעשות כמה שיותר ריצות מצד לצד ב-15 שניות. חשוב שהמעברים יהיו כמה שיותר יעילים. אתם רואים, תום לא מתרכז יותר מדי בשינויי כיוון, וככה אנחנו מייעלים את התנועה שלנו. אחרי שסיימנו 15 שניות כאלה, מתחילים את הסבב מחדש. עוד הפעם, בטן, אופניים, גם פה. לעלות קצת את הקצב. ב-5. כמו שאתם רואים, אני ספורטאי אולימפי וגם לי קשה. 10. זה בסדר להזיע קצת. 2, 1. ריצות מצד לצד. לעשות לפעמים צעדים קטנים והרבה צעדים, לפעמים להגדיל את הצעד ולצמצם צעדים, כמו שתום עושה. לשחק עם זה. אם איפה שיותר קשה, אז שמה לנסות יותר. עוד 5. גם אם אתם רואים שהקצב שלכם לאט לאט יורד, זה לגיטימי וזה רגיל וזה טבעי, אנחנו מתעייפים וזה המטרה של האימון. אז זהו, עכשיו נתחיל בשחרור קצר, אבל חשוב מאוד, כי האימון הזה, כמו שאתם רואים, היה לא קל. אני עם פציעה קלה, אז לא עשיתי הכל, אבל על תום רואים את זה. כל הכבוד על העבודה הקשה שלכם. גם לי זה קשה, לכולם זה קשה, אבל בסוף אתם תיהנו מזה. עכשיו זכיתם בקטע של השחרור. מקווה שתיהנו גם ממנו. אז נתחיל משחרורי ידיים בעמידה. מתיחה, צעד אחד. פה אנחנו רוצים להדגיש את המתיחה של הכתף. 15 שניות במנח הזה. עכשיו שהשרירים שלכם חמים אחרי האימון, אתם יכולים לדחוף קצת יותר את הטווחים. ולהחליף יד. ונמתח יד אחורית מהיד שהתחלנו איתה. גם 15 שניות פה אנחנו רוצים להרגיש את המתיחה פה. ולדחוף את המרפק למטה עם היד השנייה. וצד שני. עכשיו נתחיל במתיחות ברגליים, ולמטה. מתיחת ירך. להרגיש פה את המתיחה כשאנחנו יושבים על הרצפה. למי שזה לא מותח לו, אפשר לאתגר טיפה, לרדת עם הגוף טיפה יותר למטה. נעשה פה בין 20 ל-30 שניות. וצד שני. נסיים במתיחה לשרירים האחוריים של הרגליים. נפתח רגליים קדימה וננסה לגעת בבעונות. מי שלא מגיע, לתפוס איפה שנוח ולאט לאט להתקדם. כל הזמן לנשום תוך כדי המתיחה, גם פה נעשה 30 שניות. מי שזה קל לו, אפשר לאתגר עוד טיפה ולהתקדם עוד טיפה עם הידיים. וזהו לאימון שלנו היום. אני מקווה שמאוד נהניתם, שזה נתן לכם קצת שינוי לשגרה הקשה שכולנו חווים בימים האחרונים. מקווה שתצליחו לשמור על שגרה, גם אם היא קשה, שגרה קטנה, שתהפוך את הימים ליותר טובים. ואני מקווה שכולנו נצא מזה חזקים, ושימים שקטים יגיעו בהמשך.
אז תמשיכו להתאמן ליד מרחבים מוגנים, איפה שאפשר, ותהיו חזקים וזה יעבור בקרוב.